שלום לצופי מפתחות ייצור, אנחנו בתוכנית השלישית שלנו היום, התוכנית שתספר לכם את כל מה שקורה מאחורי הקלעים בעולם הייצור והאדריכלות. מה שזה מאפשר לעץ להיות חזק יותר ואפילו עמיד יותר. עושים פה קפה, זה הארון הפנימי שלנו. בעצם פה מכונת הקפה, מכונת המים. יבוא של הקובץ ובאופשנס אנחנו משנים את היחידות שלנו לסנטימטר. אדריכל שיוצר קשר עם מתווך, יש לו אפשרות להקדים את השוק ולהרוויח הרבה מאוד. כמו שאנחנו יודעים אחרי שמסיימים את הלימודים, אנחנו יוצאים ואנחנו חושבים שאנחנו יודעים הכל. אז מגיעים למשרד, אתם מבינים שאנחנו צריכים להתחיל מאפס. לפני שאתם מתחילים לעשות סקיצות בדו-ממד, אתם לוקחים גם בחשבון את הקונספט והחזון העיצובי שלכם. הכי חשוב זה קודם כל להתייחס לרצונות של הלקוח, זה משהו שמאוד חשוב.